שלום ובוקר טוב לאליאב בתית, ראש מטה ההסברה האזרחי. שלום לך. בוקר טוב, דנה. אז ליה קינג חוברת אל מטה ההסברה האזרחי שלכם, ובאמת עם קמפיין הסברה שצולם בשבע שפות, מציגה את ההשוואה בין חמאס לנאצים. בוא ספר לנו על הקמפיין המוצלח הזה, ואולי על השיתוף פעולה הזה ביניכם. נכון מאוד. אז באמת, מאז תחילת המלחמה אנחנו מתמודדים כאן עם קושי שבסופו של דבר בעולם ההסברה, לאט לאט החומרים בצד הישראלי הולכים ונגמרים. התמונות הקשות, לשמחתנו, מפסיקות להגיע מהצד הישראלי, אבל כן ממשיכות להגיע בצד השני, ואנחנו צריכים כל הזמן לחדש, כל הזמן להעלות את השיח שוב פעם למודעות, כדי להסביר לעולם למה מה שקרה כאן בשבעה באוקטובר הוא משהו חריג, הוא משהו שאי אפשר לעבור עליו על סדר היום. וחלק מהתהליך הזה של לבוא ולהזכיר לעולם דורש מאיתנו להמציא את עצמנו מחדש כל פעם. כן, גם ההשוואה לשואה, אותה השוואה שאנחנו ראינו, שהמראות שקיבלנו מהקיבוצים ומעוטף עזה ומהמסיבה, אותן מראות שהזכירו לכולנו תמונות קשות, שהפעם האחרונה כנראה בהיסטוריה שחווינו תמונות כאלה הייתה בשואה. פנינו לאותה ניצולת שואה שכולנו מכירים, מעריכים, אוהבים, ליה קניג, השחקנית המפורסמת, ופנינו אליה לבוא ולקחת חלק בקמפיין הזה. יצרנו יחד איתה קמפיין בשבע שפות שונות, היא גם דוברת שבע או שמונה שפות אפילו, ופשוט הבאנו עדות של משפחה שהייתה בעוטף עזה, העדות של אותה ילדה שמספרת כיצד הם הגיעו אליה הביתה, והם עשו את מה שהם עשו, ורק בסוף הסרטון היא חושפת ואומרת, אני הייתי בשואה, ראיתי זוועות, חוויתי דברים קשים, אבל הפעם זה לא הסיפור שלי. זה הסיפור של אותה נערה בת חמש שהייתה צריכה להתחבא שם בארון מאותם מחבלים ארורים, ממש דמויים לנאצים. אז בואו נראה באמת את הסרטון הזה, ואחר כך נדבר עליו. התעוררתי בבוקר לקולות של ירי וצעקות. לפני שהבנתי מה קורה, הגיעו אנשים המפחידים וירו באבא שלי למוות. אמא גוננה עליי וניסתה להציל אותי. אך גם אותה הם רצחו כשדקרו אותה בסכין מול העיניים שלי. רצתי לבית של השכנים כדי להסתתר, אבל מצאתי את כולם מתים על הרצפה. מצמרר ממש, וכולנו באמת מקשרים את ליה לאירועי השואה. אני חייב להגיד, ראיתי את הסרטון הזה עשרות פעמים, וכל פעם מחדש מצמרר, זו הגרסה שלו בעברית. חשוב לומר שבאמת זה נעשה בשפות אחרות ושפות נוספות כדי לעשות הסברה בסופו של דבר ולא לשכנע את עצמנו. אבל העדות הזאת היא עדות מצמררת, ולשמוע את זה מפי ניצולת שואה, זה ממש לקבל את האימפקט הזה של ההיסטוריה חוזרת, והיא יכולה לחזור בכל רגע נתון, אם לא נבוא ונדע גם לעמוד על משמר ארצנו ולהגן עלינו יחד עם חיילנו ולשמור על המדינה המדהימה שהצלחנו להקים כאן לפני קצת יותר משבעה עשורים. העדות הזאת עשתה אימפקט מאוד גדול בעולם, והתגובות אגב של האנשים הן תגובות יותר חזקות לפעמים מסרטונים קשים. דווקא העדויות, דווקא הסיפורים האישיים, מדהים. מצליחים לעורר אמפתיה ברחבי העולם, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. אגב, כאן. זה מה שאנחנו מכירים גם מהשואה, שאליו דווקא מראות ומסות של אכזריות הם אלה שנוגעים באנשים, אלא לפעמים סיפור אחד מספיק. בוא ספר לנו קצת על מטה ההסברה האזרחי שהקמתם, על הפעילות שלו. אז מטה הסברה האזרחי היום הוא למעשה ארגון ההסברה הגדול ביותר בישראל. אנחנו על יותר מ-2,000 מתנדבים מכל רחבי העולם, לא רק מישראל, סדר גודל של 80%-90% מישראל, חלק נוסף גם מחול שממשיך ללוות, לתמוך, לעזור. מה שיפה לראות כאן זה ממש את הרוח הישראלית. בסופו של דבר ארגון כזה כנראה לא היה יכול לקום באף נקודת זמן אחרת. אנשים עובדים, אנשים לא יכולים לבוא ולעזוב את כל חייהם ולהתגייס כאן למשימה הלאומית. זה מה שקרה כאן. בשבעה באוקטובר, כשתפסנו את הראש ואמרנו, רגע, צריכים לעשות משהו אחר. לא יכול להיות שאירוע כל כך קשה עדיין דורש בכלל הסברה. איך יכול להיות להזזל שהעולם לא מבין אותנו ורואה את התמונות הקשות ורואה שטבחו בנו ורצחו כאן אנשים, ועדיין אומרים שישראל היא הבעיה. כולנו תפסנו כאן את הראש, התחלנו לפרסם ברשתות החברתיות האישיות שלנו, וזה גם מה שהוביל יותר מ-2,000 אנשים להגיע, להתנדב, לקחת חלק. אנחנו היום יושבים בוויוור, בשאול המלך, קומה שלמה,
והקומה מלאה. אנשים רבים על משרדים, כי אין להם כבר מקום במשרד. אנשים שבאים מכל הארץ לבוא, להתנדב, ראשי צוותים, אנשים בתחום הטכנולוגיה, בתחום החינוך, בתחום המשפט, בתחום המדיה. הצלחנו ליצור מעין להבדיל, כן? סוג של תמנון יהודי כזה. שהנה, אמרו עלינו שאנחנו תמנון יהודי ששולטים בהכל, אז גם בתחום ההסברה הגיע הזמן שנבוא ונשלח זרועות לכל מקום, וניתן את האימפקט שלנו, והעובדה שהיום אותם יהודים עשירים מושכים כספים מאוניברסיטאות בחול ומקמפוסים בחול שפעלו באנטישמיות, בהחלט. זה משהו שהוא נורא חשוב, והוא דוגמה קלאסית, למה הפעם יש משהו שונה וצריך לנצל את המומנט הזה. בהחלט, אליאב בטיטו, ראש מטה ההסברה האזרחית, תודה שהיית איתנו. תודה לכם.